בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לאוגוסט פנגווין 2009, וטוב לראות הרבה אנשים. אנחנו נתחיל במיטב המסורת שלנו בלראות בעצם מי אתם. אז משתמשי אובונטו, בבקשה להרים יד. טוב, צריך להמשיך הלאה, יש עוד משתמשים חוץ בהפצות אחרות? דביאן, יש מישהו אולי? יש כמה, יופי. אופן סוזה? יופי, טוב שהגעתם. פחדנו שכולם יהיו מחוברים לאינטרנט. יש משתמשי ווינדוס חוץ מהצלם שם? ווינדוס, הפצה כזאת קטנה, זניחה, לא משתמשים באנשים רציניים. אנחנו הצלחנו, אני מקווה, להרים הרצאה בלי להשתמש בה, אם המערכות שלנו יחזיקו מעמד. טוב, שנה שעברה שעמדתי פה ופתחתי את הכנס של אוגוסט פנגווין, אמרתי שזאת הייתה שנה טובה מאוד לקוד הפתוח, ואני מקווה שהשנה שלאחריה תהיה יותר טובה, ובאמת הייתה הרבה הרבה יותר טובה. מה שנשאר לנו זה לאחל שגם השנה הבאה עלינו לטובה תהיה עוד יותר טובה. אז נתחיל באנשים שבלעדיהם זה היה בלתי אפשרי. איפה מיטל? לא פה. היא עושה משהו נורא חשוב שקשור לפה. אוקיי, איפה דורון? גם כן לא פה. וקפלן? לא הגיעו לכנס אנשים שמארגנים, זה פשוט, אנחנו צריכים לחזור על התודות שהם ייכנסו, נעשה את זה בהזדמנות. האנשים האלה באמת השקיעו פה את הנשמה כדי להרים את הכנס, והנה מיטל. טוב, איזה דברים נחמדים קרו השנה בקוד פתוח? אחד הדברים היותר נחמדים שקרו השנה זה הצעת חוק שעומדת לעלות לכנסת מטעם יושב ראש מרץ, חבר כנסת אילן גילון, ומי שמנסח אותה הוא עורך דין קלינגר, שקודם התקשר אליי שלא מצליח למצוא את הבניין. הגעת? לא, גם הוא לא. האיש, התרומה שלו לתרבות החופשית היא לא תסולא בפז. איש הקשר שלנו כרגע עם הצעת החוק הזה הוא נמרוד ברנע, שהוא העוזר הפרלמנטרי של חבר הכנסת גילון, והוא תורם לנו רבות מאוד בקידום הנושאים שחשובים לקוד הפתוח במדינת ישראל ולתוכנה חופשית. ואני חושב שאחרי שנים שמדינת ישראל פיגרה בצורה משמעותית אחרי כל העולם בהבנה של החשיבות של התוכנה החופשית, אנחנו עומדים עכשיו לפני שינוי. אתה רוצה גם לספר מה בניש בהצעת חוק? לא. אין לי פשוט זמן. אחרי זה מי שירצה נעביר לו במייל. הבטחה שאני לא מבטיח לקיים. זאת הצעת חוק שנועדה לקדם את החוק הפתוח על ידי כך שהמדינה תעניק יתרונות לחברות שמבוססות על קוד פתוח, וכל הדברים הנחמדים שראינו שקורים באנגליה, גרמניה, צרפת ובכל העולם התרבותי. עוד דבר מאוד מגניב שקרה השנה זה שיש לנו אתר חדש שגלעד בן יוסף הרים. גלעד, אתה פה? לא, ממשיכים במסורת. זה אתר שהוא למעשה אתר שער כניסה לקהילה, כך שכשנכנסים לשם רואים עדכונים מכל הקהילה, ובנוסף לזה הוא מקושר לוויקי, כך שכל אחד למעשה יכול לעדכן את האתר. הרעיון הזה של הוויקי הוא עלה על ידי אייל לוין, שהוא חבר ועד. אייל, אתה פה, נכון? הנה, שם. הוא העלה את הרעיון של הוויקי, פנינו לחברת סוויט הום, ליוסטין, אם אתם מכירים, בן אדם שגם כן עוזר במשך שנים לקוד הפתוח, הרמנו שרת, יש לנו עכשיו שרת וויקי, כולם מוזמנים להתחבר, בדרך כלל הוא עובד גם. עכשיו, אני חושב שאנחנו יכולים להיות ברי מזל, כי סך הכל בסיס הכוח של קהילת הקוד הפתוח הוא לאו דווקא מהפעילים שטורחים להגיע לפה ביום שישי בבוקר, אלא יותר אלפי אנשים שכותבים קוד בכל העולם, ומסתבר שגם בארץ יש לנו הרבה מאוד אנשים שפעילים ונותנים הרבה מאוד עזרה, תכף גם נפרט. אני חושב שגם קיבלנו השנה שוב אישוש מאחד המתחרים שלנו, מייקרוסופט, שהגדירה בדוחות השנתיים שלה את הקוד הפתוח כאיום. אני חושב שזאת מחמאה מאוד נחמדה לאיכות התוכנה החופשית והקוד הפתוח שהקהילות מפתחות, ואני מקווה שבאמת עוד הרבה כמה שנים נוכל אנחנו להגדיר את מייקרוסופט כלא איום. החודשים האחרונים, השבועות האחרונים, מי שקצת עקב ראה שהייתה פה פעילות מאוד גדולה מצד חברים בקהילה כנגד החוק הביומטרי. אני חושב שזה היה
מאוד המחיש את העוצמה של תוכנה ושל אנשים שיודעים כיצד לעבוד עם המדיה של האינטרנט בקידום של נושאים חברתיים, ומקווה שבאמת יהיה לזה תועלת, כי בינתיים אנחנו מרוצים מההישגים בלי לפתוח פה. אני גם מציע למי שמעוניין לעשות כזה דבר להצטרף, כיוון שזה מאוד מאוד כיף. למעשה אתה יושבים ביחד על תנועה ורואים איך אלפי אנשים באים ומצטרפים ותורמים ובלוגרים נכתבים. זה כמו להיות חלק ממערכת הפעלה שכל מיני אנשים שאתם לא מכירים כותבים ואתם נאמנים מפירותיה. אני משער שרוב האנשים יודעים על מה מדובר, חוץ ממשתמשי הווינדוס. לגבי חוק המאגר הביומטרי, נעשו פה פעולות שהן בעיניי מאוד מרשימות. דורון אופק, בתור דוגמה, נסע לירושלים לישיבות מרתוניות כדי לנסות להראות למדינה במה הם טועים בנושא החוק הזה. קלינגר נסע ושרף ימים ולילות מתוך מטרה לנסח את הניסוחים המשפטיים שרק הם מבינים כדי לעצור את החוק. רן ורד שמצלם פה מאחוריכם ואני הפקנו כמה דברים שנועדו לפאר את שיטרית. אם אתם רוצים לדעת את מה עשינו, אתם מוזמנים לחפש בגוגל שיטרית, לראות איזה יופי הצלחנו לעצב לו את הדימוי הציבורי. גם המאגר הביומטרי יביא לתוצאות מאוד משעשעות בנושא הזה. ובהמשך הזה אירה אברמוב יחשוף היום. אירה, אתה פה? אירה יחשוף את המתנה שהוא מתכוון להעניק לחברי הכנסת, מתנה בקוד פתוח שהם יוכלו להשתמש בה וליהנות ממנה. יש גם עוד אנשים רבים שמשותפים לקהילה שלנו, ואני חושב שגם במאבק הביומטרי וגם לאורך השנה אנחנו רואים את הפעילות שלהם, אנחנו רואים איך הם עוזרים. אני אתן שמות של כמה מהם, שזה רן יניב הרנשטיין, שמי שקרא את הסקירות המפורסמות שלו על מערכות הפעלה והתרגום שהוא הביא לנו של וורדפרס לעברית. יש את החברים מוויינט שעוזרים בכל השנה, אבל עזרו במאגר הביומטרי, לדעתי הם מאוד עיצבו ומאוד השפיעו. וכמובן גם מדור האינטרנט של עודד ירון. השנה גם תהיה לנו נציג הכנסת, אדם מטעם העמותה שיבוא וינסה להראות לח"כים את האור. השם שלו זה לירן הירש, פה? לא. וכנראה שיש לאנשים עוד הרבה דברים חשובים כדי להרים את הכנס הזה. מה השנה יהיה לנו בכנס? השנה אנחנו מתמקדים בכנס בקשר שבין קהילה לקהילה חופשית, ולכן הראשונה תהיה של עידו כנר. הוא מקדם כבר שנים את נושא מרכזיית הקוד הפתוח אסטריקס בארץ ואת הקהילה ליאור קיסוס שידבר על האופן שבו רותמים את הקהילה החופשית לטובת עסקים. נצח שהוא מנהל תחום האסטרונומיה בפרויקט אילן רמון בדרום וירצה על הנסק. הוא כיום מרכז גדול שפועל להנצחת האסטרונאוט הישראלי הראשון, והוא עושה את זה באמצעות חינוך מדעי. אחרי זה יהיה פאנל בהשתתפות חבר כנסת לשעבר מוסי רז ממרץ, והאנשים שהיו חלק מהאנשים שהם למעשה חברי הקהילה החופשית ועזרו להילחם בנגע הזה בחוק הביומטרי יעמדו פה וידברו על הצדדים הטכניים ועל הצדדים החברתיים שקשורים לנושאים האלה. אחרי הפאנל יש לנו נציג של חברת בוקסי, לא מזמן כאחת החברות שעשויה להחליף את גוגל, ואני מאוד מקווה שזה יעזור, או לפחות שגוגל יהיו פחות גדולים, והם עושים עריכת וידאו בקוד פתוח. ההרצאה האחרונה, שזה אולי אחד הפרויקטים המרשימים ביותר שנחשפו, שזכו לתעודה ציבורית, זה תומר כהן שיבוא וידבר מטעם מוזיל לישראל על הנושא של של הקהילה וכיצד למעשה הם הביאו את העברית למשתמשים של שועל האש. בסוף יש לנו את פרס המקור, שנדב ויניק יבוא ויעניק את פרס עמותת המקור. השנה גם פעם ראשונה יש לנו פרס שהוא פרס שבא מטעמו של אדם יניב, של אדם פרטי, שמדובר על סבא של אייל לוין, שמואל יניב. הוא יעניק את פרס שמואל יניב לקוד פתוח ותוכנה חופשית, שאני מקווה שיום יבוא ויוסיפו עוד כמה אפסים לדבר הזה, אבל זאת התחלה מצוינת מה שנעשה. בסוף אני יודע, כולם מתרגשים, מחכים למסיבה, יש מסיבת החלפת מפתחות.
טוב, אז תודה שהגעתם. אני אזמין לפה את נציג איגוד האינטרנט שייתן את ההרצאה שלו, שכולם מקווה מאוד ייהנו. והנה קלינגר הגיע, זה העורך דין של העמותה. קידם את החוק הביומטרי, עשה הרבה מאוד דברים טובים. אז שיהיה לכולם המשך יום טוב.